בוקר טוב לכולם. חג עצמאות שמח. כן, אנחנו זוכים, בשם השם נעשה ונצליח, לפתוח את היום הגדול הזה כאן במושב בן זכאי, כולל חזון עובדיה. הזכות שלי להיות ראשון, אני לא יודע, אבל ככה יצא. עוד מעט יבואו רבנים גדולים, אז תברכו במבדיל בין קודש לחול. כן. אנחנו בסייעתא דשמיא, כן. פתיחת ההיכל, אתה אומר. לא, עזרת השם. איזה זכות. זו זכות שלי להיות פה. זכות גדולה להיות איתכם. ביום הנפלא הזה, ביום הגדול הזה. אנחנו נמצאים ביום העצמאות. אתם יודעים מה זה עצמאות? חוץ מזה שזה ראשי תיבות, עגל, צלעות, מנגל, אווירונים או אבטיח, וויסקי, ותנפנף. שתיבות עצמאות, זה מצוות החג. שמחים, הייתי עכשיו אחרי התפילה, הייתי אצלנו בבית כנסת, בחור, אחד הבחורים הוציא שולחנות וכיסאות, אמרתי לו, מה? אומר לי, כל החברים עושים סעודה כיד המלך, ברוך השם, מגבשים את המשפחות, שמחים ביחד, כן? ויום שאפשר לנצל בו, לעשות בו הרבה דברים טובים. אבל עצמאות זה חופש, זה חירות. וחז"ל אמרו, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. כמו שהיה אומר מורנו ורבנו הרב צדקה, בספרו כל יהודה, הוא הביא את הדברים, דברים נפלאים. הוא אמר, לא מזמן חגגנו את חג הפסח. חג הפסח זה חג החירות. כמו שאמרנו, זמן חירותנו באהבה מקרי קודש. אבל, אומר הרב צדקה, הגמרא מספרת לנו במסכת נדרים ממתת, מעשה על רבי יהודה ברבי אלי, שהיה, אומרת הגמרא, שותה יין 4 כוסות בליל הסדר, וקושר את ראשו עד עצרת, עד חג השבועות. יש כאן לימוד הלכתי. השולחן ערוך פוסק מזה, לפי תשובת הרשב"א, שגם אדם שקשה לו לשתות יין, חייב לדחוק את עצמו, אפילו שהוא שונא את היין. כך אומר הרשב"א, אפילו שונא את היין, חייב לדחוק את עצמו ולשתות יין. הנה, תראה, רבי יהודה היה קשה לו, היה קושר את הראש 50 יום, וכל זאת היה שותה. מה, לא ראית שנה שעברה שכאב לך הראש? אז יש פה גם לימוד הלכתי, אבל אומר הרב צדקה, יש פה גם רעיון מוסרי אמיתי. פסח זה חג החירות, עצרת זה חג מתן תורה. רבי יהודה היה קושר, היה קושר את פסח עם חג השבועות. פסח, חג החירות, העצמאות האמיתית היא שאתה קושר אותה למה? לעצרת, למתן תורה. החירות האמיתית היא שאנחנו הולכים עם התורה. ברוך השם, יש לנו שמחה גדולה, שיש לנו ארץ קדושה, טובה, חמדת האבות, חמדת העמים, מדינה, צבא. יש על מה לשמוח. באמת יש על מה לשמוח. עם כזה אהוב, עם כזה מתוק. אנשים כאלו מתוקים. והתגלה העם השנה יותר מכל שנה אחרת. בעקבות המלחמה פתאום גילינו שאנחנו באמת באמת משפחה אחת. אבל כל זה עם התורה. אם אנחנו בלי התורה, אין שום דבר. זה הכל דמי. זה הכל דמיון. עיקר השמחה שלנו צריכה להיות שאנחנו עם המאוחד מסביב לתורה. כשעם ישראל הולכים במדבר, אומרת התורה הקדושה, הארון היה הולך באמצע, במרכז. השבטים היו מסובבים אותו עם דגליהם, ללמדנו שכל העם, כל מחנות העם, כל השבטים, שכל שבט יש לו את האופי משלו, את הסגנון שלו, את הקו, את ההשקפה, אבל כולם, הצד השווה שביניהם, שהתורה במרכז. היא זאת שמחברת, היא זאת שמאחדת, היא המוביל, היא המקשר, והיא המדריכה, המוליכה אותנו. אם זאת הגישה, אנחנו בדרך הנכונה. טענו בזמנו למרן הרב עובדיה,
אמרו לו, כן, הכבוד הרב, אבל אתה יודע, מי שהכריז על המדינה ומי שלכאורה פה מנהל את המדינה, אז אנשים רחוקים. בן גוריון, הוא היה אדם רחוק, הוא היה חילוני, ויש אנשים שהם כופרים ולא מאמינים. אז מה, ולשמחה הזו, מה עושה? אז מרן סיפר להם את הגמרא. אמר, אני אשיב לכם תשובה על פי הגמרא. הגמרא במסכת מעילה, דף י' ז' מספרת, שמלכות רומי גזרה גזרות קשות על עם ישראל. לא לעסוק בתורה, ולא למול את בניהם, ולא לטבול את טהרתן. כמה גזרות הגמרא אומרת? אמרו, מי ילך לבטל את הגזרות? היה יהודי בשם ראובן אצטרבולי. זה השם שלו. סיפר קומי, הסתפר כמוהי, כמו הגויים, עושה כזה איזשהו... והלך, היה קרוב למלכות, וטען להם טענות יפות. אמר להם, מי שיש לו אויב, יעני או יעשיר? לא יעני. אז אמר להם, מה פתאום אתם נותנים להם לזה? לשמור שבת? פוך, ככה יעבדו פחות יום אחד. אז יהיו עניים, לא יהיו עשירים גדולים. אדם שיש לו אויב יכחיש או יבריא, הכוונה יהיה חזק או חלש. ואתה חלש, האויב שלו רוצה שהוא יהיה חלש, האויב שלו. אז למה אתם לא נוטים לעשות ברית מילה? עשו ברית מילה, אז יחב להם, זה מחליש אותה. ככה בחוכמה שלו. ביטלו את הגזרות. את הגמרא, אבל בסוף עלו עליו, הוא הבין שעשה להם תרגיל, והחזירו את הגזרות. את הגמרא אמרו, מי ילך ויבטל? אמרו רבי שמעון בר יוחאי. עוד מעט ל"ג בעומר. שהוא מלומד בניסים, זכותו תגן עלינו. ועל כל ישראל אמן. רבי שמעון בר יוחאי יצא עם הפמליה, עם כמה תלמידים, בדרך הוא רואה שד. אמר לו, מי אתה? הוא אומר לו, אני שד. איך קוראים אותך? אמר לו, בן תמליון. התחיל לבכות רבי שמעון. למה אתה בוכה? הוא אומר, שפחה צרה, הגר, שלקחה את ישמעאל, פגשה בדרך את המלאך, דיבר איתה כמה פעמים, הוא אומר, היא השפחה, מדברת עם מלאך, ואני רבי שמעון עם שד? מה, אני פחות ממנה? זה עשה לו חלישות הדעת לרבי שמעון בר יוחאי, הוא בכה. אבל מה אמר רבי שמעון? כתוב בגמרא, אמר, יבוא נס מכל מקום. בסדר, שד או לא שד, העיקר שיהיה נס, שהקדוש ברוך הוא יבטל את הגזרות. ואני אהיה השליח הקטן. והמשיך, הגיע לרומי. אבל בדרך אמר לו, בן תמליון הזה, אמר לו, תראה, אני אכנס דיבוק בבת של הקיסר, ואתה תלחש לה באוזן, בן תמליון צא, בן תמליון צא, אני אצא, ואז היא תבריא, הקיסר יראה שביתו עברייה, והוא יגיד לך, מה אתה רוצה? תבטל את הגזרות. עשינו דיל? רבי שמעון עושה דיל עם שדים. כן, יאללה. הגיע לשעה, אמר, בן תמליון צא, בן תמליון צא, בן תמליון צא, יצא. פתחה את העיניים, ביקשה מים, קמה על הרגליים, הקיסר לא האמין. אומר, כל הרופאים, המחשפים, הפרופסורים, כולם היו פה, אף אחד לא הצליח לרפות אותה. מי זה? אמרו לו, זה חכם של היהודים, רבי שמעון בר יוחאי. אמר לו, בוא. אמר לו, מה אתה רוצה? מה אתה צריך? לו לטבול את הארתן. לא קיבלת. עד כאן דברי הגמרא. אמר מרן הרב עובדיה, מה רבי שמעון לימד אותנו? נכון שזה היה שד, אבל מה הוא אמר? יבוא נס מכל מקום. אז אמר עובדיה, מה לי בן תמליון, מה לי בן גוריון? ימינה. בן תמליון, בן גוריון, קם המדינה, ברוך השם, צריכים לשמוח. כן, אנחנו צריכים לשמוח, אשרינו בטוב חלקנו, יש לנו מדינה יפה, ארץ קדושה, כותל המערבי, עיר האבות, מקומות קדושים, צדיקים, יש לנו צבא, יש לנו עם, אנחנו כולם ביחד. מתי היה ריכוז כזה גדול של העולם התורה? מחורבן בית המקדש. ישיבות וכוללים ותלמודי תורה ומקוואות ובתי כנסת, כן ירבו. אז אנחנו צריכים לסמוך. אבל לזכור שזה העיקר. עצמאות בלי תורה, אם לא קושרים את החירות, עם עצרת, עם חג מתן תורה, אין לנו עצמאות באמת. כי מה שמאחד אותנו, מה שמחבר אותנו, כמו שאומר רב סעדיה גאון, אין אומה הזו, אלא בתורתיה, בתורתיה. תורה שבכתב ותורה שבעל פה. זה מה שנותן לנו את המעמד שלנו, את התוקף שלנו, את החוזק שלנו. ולכן, בר ורב דחד יום ה... לכן לומדים תורה ביום הזה. דבר גדול. פסקת צהריים, עושים קצת... זה... יום ענף. יום ענף כולו.
קצת אוכלים, שותים, שמחים, נחים, חוזרים ללמוד, מנצלים את היום. וזה אומר רפא ליועץ, אתה מוכיח לקדוש ברוך הוא שבאמת אתה רוצה ללמוד תורה כל יום וכל היום. הרי היה, הנה, היה יום שבתון, יום שבת עונה לשכוח, וו בייר, מה עשית? באת לבר ברב, יכולת לישון כל היום, תהיה כל היום, לא, ריבון שלום, יש לי זמן פנוי, אני בא. אומר, בזה הטענה שלך היא טענה צודקת, אם ישאל אותך אחרי 120 שנה, למה לא קבעת, למה לא עמדת תורה כל הזמן? לא יכולתי, הייתי ברנסה, בית, אישה ילדים. אומר, רפא ליועץ, אבל ברגע שיש לך חופש ואתה בא ללמוד, הנה, כולם רואים, קדוש ברוך הוא רואה שבאמת אתה אוהב את התורה, אתה רוצה ללמוד. אין, זה יום נפלא, יום גדול מאוד, שמוסיפים בו הרבה זכויות לעם ישראל. הרבה זכויות לעם ישראל. כי כך מועד, אני משרים, אשפוט. כשאתה לוקח את המועד, אז הקדוש ברוך הוא רואה שאתה באמת רוצה את התורה, אבל אם לא, אני משרים, אשפוט, נכון? יפה מאוד. אנחנו, בסייעתא דשמיא, עד שהרב יבוא, נלמד כמה דברים קטנים מפרשת השבוע. אתם יודעים, פרשת השבוע זה תמיד עדכני. זה תמיד מחיה. זה תמיד נותן שמחה. יש לך גם חידוש לפרשה, גם אתה יוצא עם תובנה, גם עם איזה מוסר, עם איזה פרפרת יפה. אז מתי שתדבר פרשת שבוע זה טוב, וזה עושה טוב על הלב. פרשה שלנו פותחת בציווי מיוחד לכהנים. נכון? אמור אל הכהנים. מה תגיד להם? מה תאמר להם? לנפש לא יתאמה בעמיו. דיני טומאה וטהרה. אסור להם להתאמות, ולמי מותר להם להתאמות? חז"ל עומדים על הלשון, אמור ואמרת. הפסוק אומר, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. אמור ואמרת. אמור אל הכהנים, ואמרת אל הכהנים. אומרת הגמרא, להזהיר גדולים על קטנים. הכפילות הזאת היא באה ללמד להזהיר גדולים על קטנים. ככה רש"י אומר. אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים. מה הכוונה? לא רק כהן גדול, הכוונה מגיל מצוות, מחויב להיזהר בטומאה וטהרה, אלא גם קטן צריך להיזהר שלא להתאמות. זו ההלכה שלמדנו מכאן. אבל הדרך דרש אומרים, אמור ואמרת, להזהיר גדולים על הקטנים. הגדולים הם הדוגמה האישית של הקטנים. אדם שרוצה לחנך את הילדים שלו, שילכו בדרך תורה, קודם כל אתה צריך להיות בן תורה. קודם כל אתה צריך שהתורה תשפיע עליך. קודם כל אתה צריך לקיים את התורה. אבל אם אתה לפלף, אתה לולב מתנדנד, ואתה בא ואומר לבת שלך תעשי ככה ולבן שלך תעשי ככה, אז הם עושים קל וחומר. אומרים, מה? איך יכול להיות? הרי אתה בעצמך לא... הם לא יגידו לך, אבל ברור, מה הם חושבים? איפה הדוגמה האישית? להזהיר לשון זוהר, לשון אור. להזהיר גדולים. הגדולים צריכים להקרין אור, על הקטנים. הבנו? המאור הגדול, המאור הקטן. אבל כשהאדם מתנהג בצורה כזאת, אז הוא משפיע על הילדים שלו. אנחנו ברוך השם לומדים תורה. אנחנו ברוך השם מתחזקים. משתדלים. אבל אנחנו צריכים להתפלל שהתורה באמת תשפיע עלינו. כי אם התורה לא תשפיע עלינו ולא תשנה אותנו, אז מה יצא לנו מכל זה? הילד תאבים ויעלתכן אומרת הגמרא בכתובות הפעין זין עמוד ב' שמעלתכן הלומדיה. התורה מעלת חן, אדם הופך להיות עם מידות טובות, עם יראת שמיים, עם דרך ארץ, אבל אם אדם מתנהג לא בדרך ארץ, והוא לומד תורה, אז התורה לא משפיעה עליו, זה שמה דמותה, זה לא שמה דחיה. אתם יודעים, פעם מרן, זכר צדיק קדוש לברכה, שמע על איזה ראש ישיבה, ראש ישיבה גדול בבני ברק, שהיה לומד חברותה עם אחד מהשרים בכנסת, בממשלה. היה לומד איתו. חפרו אותה. הוא שמע ככה, ומרן התעניין, אמר, מה, הוא לומד איתו? מעניין מאוד. אז הרב, עליו השלום, מתקשר לראש ישיבה הזה. אמר לו, זה נכון? זה נכון שכבודו לומד תורה עם פלוני? אז אמר לו, ראש ישיבה, למרן, אמר לו, כן, זה נכון. כל פעם בשבוע הוא מגיע אליו, ואנחנו לומדים חפרו אותה. אז הוא אמר לו, אבל... הוא ממשיך לעשות מעשים לא טובים. הוא נשאר כמו שהוא. אמר לו, נו. אז אומר לו, מרן, מה נו? אומר לו, מי יתיר לך ללמוד איתו? אומר, כשהתורה משפיעה ואדם משתנה, משנה את אורחות חייו, משנה את מעשיו, טוב. אסור ללמד תורה לתלמיד שאינו הגון.
ואסור ללמוד תורה מרב שאינו הגון. זה גמרא בחולין קלמ"ג, נפסק ביורה דעה בסימן השמ"ו בהלכות תלמוד תורה. אומר לו מרן הרב עובדיה, התורה צריכה להשפיע, התורה צריכה לשנות. אז אם אדם לומד תורה והוא בא הביתה כמו שד, כמו בן תמליון, והוא צועק על אשתו ועל הילדים, הוא יתנהג כמו פרזיט, אז התורה לא משפיעה לך, אז מה אתה לומד? את מי אתה בא לרצות? לנשק לרב את היד? הרב לא צריך את הנשיקה שלך. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נפנים את התורה, שאנחנו נשתנה בני אדם. ברוך השם, בני אדם, אבל ללטש את המידות שלנו, לזכך את עצמנו, להשתנות, להתקרב לשם, להיות יותר, יותר, יותר זכים. זה העבודה שלנו. לא ניתנה התורה לישראל, אומרים חז"ל, אלא לצרף בהן את הבריות. מה זה לצרף את הבריות? שיהיה יותר, יותר עדינים, יותר בעלי מידות טובות. וזה עיקר לימוד התורה. עיקר לימוד התורה שאדם, שהתורה תשנה אותו, שאדם ילך בדרך נכונה, במידות טובות. על זה הגמרא ביום הפיבה אומרת, ואהבת את השם אלוקיך, שיש שם שמיים מתאהב על ידיך. אבל אם אתה גונב למישהו את החנייה, ועושה עצמך, לא ראיתי, לא ידעתי, לא שמעתי. מכיר את האנשים האלה? זה ככה. מה אתה לא רואה? הוא נותן וינקר כבר 5 דקות, מחכה להיכנס פה לחנייה. אתה משחק אותה ראש קטן שנכנס, אתה יוצא שחור לבן עם זקן וכיפה. כל הדתיים אותו דבר. כולם גנבים, חילול השם. זה פרשת שבוע. לא תחללו את שם קודשי. או שאתה עוקף בבנק. יש תור, אתה עוקף. כן, לא שמתי לב, לא שמת לב. הקדוש ברוך הוא שם לב. או שאדם מנבל את פיו. אדם חובש כיפה, מתעלה 3 תפילות ביום, והוא מנבל את הפה. מוציא קללות מהפה. בוא'נה, אתה חזרת בתשובה. אתה אומר, השם שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך. התורה לא משפיעה עליך. רבותיי, להזהיר. אנחנו צריכים להביא אור לבית. להקרין אור, לשון זוהר. להזהיר גדולים על הקטנים. להביא אור לכל מקום שאנחנו נמצאים בו, אם זה בעבודה, אם זה בבית, בכל מקום שהוא. זה אמור ואמרת. אבל באמת, אתם יודעים שהכהנים, הכהנים, זה לא רק הכהנים. וכל עם ישראל נקראו כהנים. הרי כתוב בפרשת יתרו, במתן תורה, יפה מאוד. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. כלומר, יש כאן דרישה שכל אחד יחשוב שהוא בבחינת כהן. כל אחד יחשוב שהוא כמו כהן, כמו שכהן מצווה ציוויים מיוחדים. שהוא צריך לקדש את עצמו ולהכין את עצמו ולקרב את עצמו, והוא צריך להיזהר בדברים שהתורה ציוותה אותו, ואיסורים שהתורה אסרה עליו, דברים שהתורה אסרה עליו. כך אותו הדבר, כל אחד מאיתנו צריך לשאוף להיות בבחינת כהן. לשאוף מעצמו, לרצות, להתקדם, לקדש את עצמו. לא להישאר במקום. אגיד, בסדר, אני, כמו שאני, זה מספיק לי, לא. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. כל אחד מעם ישראל יכול להגיע לדרגות עצומות ועילאיות. הגמרא בסנהדרין צדיקים אל אומרת, גדולים צדיקים יותר ממלאכי השרת. תראו מה זה, אדם יכול, בן תמותה, בשר ודם, נולד 2-3 קילו, יש כאלה גם 5 ו-6, בלי עין הרע, נולד כזה קטן, אבל זה הקטן גדול יהיה, לא בשומן, לא במידות, בתורה, במעשים טובים. כשבא בסלי נולד, הוא נולד כמו תינוק רגיל, כמו כל תינוק. אבל הופך להיות בבא סאלי. כשהרב עובדיה נולד, הוא נולד כמו כל אחד. אבל הוא הפך להיות הרב עובדיה. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. ועל זה חז"ל אומרים, שנשמת היהודי של הפשוט והגרוע ביותר, היא יותר גדולה ממלאכי השרת. כך כותב הארי ז"ל בשער הגלגולים, הקדמה י"ט. אומר הארי הקדוש, נשמות ישראל גדולות במעלתן יותר מנשמות המלאכים. המלאך הכי קדוש, המלאך הכי גדול, הוא לא מגיע אפילו לקרסוליים, לרגליים של הנשמה של האדם הכי פשוט, היהודי הכי פשוט. והתורה נתנה כוח לאדם לשלוט על המלאכים, ותגזור עומר ויקום לך. כעת יאמר יעקב ולישראל מה פעל אל, אומר הירושלמי בשבת פרק ב', הובא בליקוטי מוהר"ן, חלק ב' תורה א', שעתידים הצדיקים לשלוט על המלאכים. בוא לפה, אחי לי קפה. בוא לפה, לך תמחוק שם איזה מדינה. בוא לפה, תעשה לי ככה, בוא לפה. כזאת דרגה? כן. מי אני? כן.
למה? כי התורה מבקשת ודורשת ממך, וטובעת ממך להתקדם, להתקדש, להתחזק. לא להיות במקום. היה איזה אחד, נרקומן גדול, אמרו לו, איך הגעת למעלה שלך? זאת אומרת, שהייתי קטן, היה לי שאיפות מאוד גדולות. שאיפות מאוד גדולות. אדם צריך שיהיה לו שאיפות גדולות, גדולות. איך אמר לי פעם מרן הראשון לציון בישיבה? אמר לי, תדע לך, ככל שאדם שואף יותר, כן? הוא לא יזכה לאותה מעלה, הוא יזכה למעלה אחת פחות. נגיד, רוצה להיות אב בדין, הוא יהיה דיין. רוצה להיות דיין, הוא יהיה רביר. רוצה להיות רביר, הוא יהיה רב שכונה. אז אומר, השאיפות צריכות להיות כמה שיותר חזקות וגדולות. ממלכת כהנים, בגוי קדוש. יש לנו פסוק בפרשה שלנו, פסוק, אנחנו קוראים אותו בחגים. קראנו את זה עכשיו בפסח. שור או כסף או עז, כי יוולד, והיה תחת אמו שבעת ימים. וביום השמיני, ירצה לקורבן. מה זה הפסוק הזה? דיברנו על הילדים. אבא רוצה שהילדים שלו ילכו בדרך התורה. כל אבא ואמא רוצים שהילדים שלהם ילכו בדרך טובה, מידות טובות, ויראת שמיים, ויקדשו שם שמיים, ויסמכו בהם. אבל צריך לדעת שכל ילד יש לו מזג אחר, יש לו טבע אחר. חינוך לנער על פי דרכו. יש אחד שהוא כמו שור. אתם מכירים את הילדים להם שהם שור? הם אוהבים לנגוח. אל תתעסק איתי. תעסק איתי, מקבל נגיחה. ויש ילד שהוא כמו כבש. תמים כזה. מה, אני כבש? כן, יש אחד שהוא כבש כזה, אתה יודע, תמין כזה, לא כל כך מבין מה... כאילו הוא חי בתוך בועה משלו כזה, אתה יודע. אתה רואה אותו. ויש אחד... זה דומה לשור. שור הוא נקחן, אבל איז הוא אס פנים. הוא עונה. דבר. הוא צועק. אני פה. אומרת התורה, שור... או חבס, כסף, זה כבס, או עז, זה שלוש בחינות. כולם, לא משנה באיזה מזג הילד הזה, באיזה דרך, והיה תחת אמו שבעת ימים. שבעת ימים זה 70 שנה של האדם בעולם הזה. צריך להיות תחת אמו, זה השכינה הקדושה. לא משנה איזה ילד הוא. הוא ילד נקחן, הוא ילד עז, הוא ילד תמים, הוא כבס, הוא שור, הוא עז. תחת אמו. אתה אבא ואמא, אתם אבא ואמא, צריכים לדאוג שהילדים שלכם יהיו בדרך התורה, תחת אמו. שמעת? אל תגיד לי, לא, הוא שור, הוא נקחן. גם שור נקחן, אתה צריך לדעת חנך אותו. הקדוש ברוך הוא הפקיד בידך את הילד הזה, אתה לא יכול לבוא בטענות, להגיד, אחד כזה אי אפשר להשתלט עליו. המורה יכול להגיד את זה. הרב יכול להגיד את זה. המורה יכול להגיד את זה, אבל אבא ואמא לא. כי אבא ואמא קיבלו את הכלים, לחנך את הילדים שלהם. והשם יודע שרק אתה ואשתך, ורק את ובעלך, יכולים לחנך שור כזה. יכולים לחנך עז כזה. יכולים לחנך כבש כזה. ולא המורה או המורה, רק אתם. ותחת אמו אתם צריכים לדאוג לזה. כן, אפשר, אפשר. כמובן, אומר הרב שטיינמן, ש-90% זה תפילות וסייעתא דשמיא. לא להפסיק להתפלל. לא להפסיק להתפלל. אבל חנוך לנער על פי דרכו. אתה רואה ילד שהוא נקחן, אל תתנגח איתו. למה? הוא ייתן עוד נגיחה ועוד נגיחה, ובסוף הוא ינגח בכולם. תן לו לנגוח במקומות הנכונים. תנווט אותו למקומות הנכונים, שהוא ייגח נגיחות טובות. תמים, קח לו את התמימות למקומות טובים. אל תבטל לו את התמימות. יש הורים, מה עושים? הם מבטלים לילדים שלהם את האישיות שלהם. לא, אתה לא תהיה ככה, אבל הוא ככה. ככה שהם ברא אותו. מנסה לא להיות כזה, אבל אי אפשר, כי הוא כזה. אז הוא לא הוא. אתה רוצה שאני לא יהיה אני? איך אפשר? וההורים דורכים על הנפש של הילד שלהם. אבל, תן לו להשתמש במה שהשם נתן לו, השם יודע מה הוא עושה. שירים את זה, שירומם את זה, שיתקדם עם זה. רק צריך להיות חכמים איך עושים את זה. לא יודעים. רבותיי, להתייעץ.
יש רבנים, יש תלמידי חמים, יש יועצי חינוך, ירא שמיים, שמכירים את המלאכה, את העבודה. יום השמיני ירצה לקורבן. מה זה ביום השמיני? כאן זה רמז על ברית המילה. יעברו שבעה ימים, שבת, ביום השמיני ירצה לקורבן. כל ילד עובר שמונה ימים, קיבים אותו קורבן. ונקדשתי בתוך בני ישראל. פרשת השבוע, מצוות הקדושה. מה זה ונקדשתי בתוך בני ישראל? מצווה לקדש את השם. יהודי שעושה פעולה קטנה, יכול לקדש את השם יתברך בעולם. יהודי שחובש כיפה, ומתנהג בדרך ארץ ובמידות טובות, מסתכלים עליו ואומרים, זה בן אדם מיוחד. אתה עובד בחברת הייטק. אתה בין הדתיים הבודדים שם. וכולם חילונים רחוקים מתורה ומצוות. אתה מתנהג יפה בדרך ארץ, מגיע לזמן בעבודה, לא מתנהג כמו פרזית, חושב שכל העולם שלך ומגיע לך הכל. אתה עוזר, מאיר פנים. כמה זה חשוב, כמה זה חשוב. כמה זה חשוב. אתם יודעים, זה בדברים קטנים. אתה מגיע למעבר חצייה, אתה רואה מישהו בא לעבור, אתה ממשיך לנסוע. הוא ראה שאתה לבוש, שאתה חובש כיפה. הוא לבש את השחור לבן, הוא קלט אותך. קולטים מהר היום. עצרת. אומר לך, עושה לך ככה עם הראש. זו פעולה קטנה, שגם ככה צריך לעשות אותה. על פי חוק. הרווחת קידוש השם. הרווחת קידוש השם. תראו אדם ביום יום, כל כך הרבה מצוות, מתחת לאף שלו, והוא מפספס אותה. מורנו ורבנו, הרב חיים רבי שליטה. אנחנו בעזרת השם יתברך, מתפללים לקדוש ברוך הוא, שישלח לנו משיח צדקנו במהרה, בחסד ורחמים, גאולת עולמים. נזכה לגאולה שלמה, נזכה לשמוע ולהתבשר בשורות טובות. אמן ואמן. איזה זכות, איזה זכות.